עוזבת, זה מחזיר אותי לשאלה למה אני לא מצליח לאתר שום פתח ומילוט מהמקום אליו נקלעתי. את עוזבת, חוזרת, עוזבת, חוזרת, עוזבת, אופס, חוזרת, מה יהיה הסוף? אז את כותבת לי שאת סוחבת געגוע, ואז הגוף שלי מתחיל לרעוד. אז אני יושב לי פה בחדר, מתבונן אל תוך עצמי, זה לא אני, ואני לא שולט בכלל בסדר. זה כמו שידור כפוי בתוך התדר. תראי, אני לא שולט בכלל בסדר. ישנו שידור שחופר עמוק בתדר, ואת עוזבת, חוזרת, עוזבת וחוזרת, עוזבת, אופס, חוזרת, מה יהיה הסוף? נצח נצחים בטלטלות וריגושים עולים יורדים. את שוב עוזבת וחוזרת, עוזבת, חוזרת, עוזבת, אופס, חוזרת, מה יהיה הסוף? זה לא יכול להיות יותר, כבר לא יכול יותר להיות השעשוע שאיתו את מנצחת מפסידה.